לא נגעתי. אולי אתה תגיד... כן. העץ עומד בשמש, אוקיי. חם, רותח, ומוציא מים קרים. בחיים שלי לא הייתי... זה לא שזה לא עומד... לא לבד, אתה לא אומר. עכשיו, במקום ענפים, מה הוא מצמיח? כוסות חד פעמי. זה בחיים שלי לא ראיתי. יפה, אז זה לא שזה... אז זה לא שזה מצמיח כוסות חד פעמים, וזה לא שהעץ מוציא מים. תסתכל פה על הצינור. מוציא מים, מים קרים! יש לך פה את הצינור, אתה רואה את הצינור? מישהו סידר מתוך הבית שלו, צינור לבחוץ, שמתחבר לעץ, הם מוצאים מים קרים לכל מי שעובר ברחוב. ככה? זה מטורף. עכשיו תראה, זה למעלה מ-3,000 איש שותים בזה ביום, זאת אומרת 90,000 בחודש, וזה לא חד פעמי. מה לא חד פעמי? זה חד פעמי, וחד פעמי היום זה יקר. הכוונה שזה לא חד פעמי שמישהו בא, שותה והולך. שותה אתמול, ישתה היום, ישתה מחר, תבין מה זה. זה נקרא חסד וזיכוי הרבים. אפשר לשתות אז. חבל. לכל אחד מאיתנו יש המון הזדמנויות בחיים לעשות טוב למישהו אחר. כל אחד לפי מה שהקדוש ברוך הוא חנן אותו, והאפשרויות שנקרו בחייו. אז קחו את הכוחות שלכם ותנסו למנף אותם, לעשות עולם מתוקן יותר, אפילו במעט. כך למשל נולדו ארגונים כמו ידידים, זקה, עזר מציון, ארגוני הצלה ועוד. אז איזה פרויקט אתם חושבים? אני מתעכב כמה דקות, אני פה בבני ברק, אני מחפש עץ. עץ, יש פה עצים שמוציאים מים, אני מחפש עץ, אולי יוציא גם בירה.